מה צריך? היום, היום, מה זה? אבל רגע, אבל לפי טוב ורע, אוקיי. מי, כאילו רק פעולות התקפיות הכוונה? או שהכל? רק פעולות התקפיות או שהכל? הכל, אוקיי. נו. אוקיי. כן, אוקיי. אוקיי. כאילו, כל דוח זה גיליון בפני עצמו. נכון? לא? הבנתי, הבנתי. חזלה. טור, כן, כן, טור, הבנתי. ובכל טור אני עושה כל פעולה שקיימת. כולל ניידות, כולל... אוקיי. כן. כמה סך הכל קוסט? אוקיי. לא, אני מנסה להבין איך לעשות את זה. אוקיי, סבבה. על כל דבר כאילו סך הכל וטוב ורע. טוב. לא קשור, בסדר. מה, זה חייב להיות היום הלילה?
Go!
Thank you.